טוב, אז מה קורה חברים? אנחנו בעוד סרטון תאילנד, ולוג שלי תאילנד. טוב, עזבתי את הבית שלי. חכה לו עוד שבועיים. כן. ואני עכשיו חשבתי על משהו רעיון מאוד טוב. אתם יודעים על מה חשבתי? חידה. גם מי שיודע שהיה בתאילנד יכול לעבור על החלק הזה. תראה, לך. ואם אתה לא בתאילנד זה בשבילך. ואם מישהו שהיה בתאילנד ועדיין רוצה לראות, אז שתראה, לא אכפת לי. תראה, למה אמרתי את זה בכלל? תראה, לא אכפת לי. אוקיי. דבר ראשון, אני אומר לכם, יש פה, זה החידה הראשונה. יש מעלה עם מלא מספרים, סבבה? ומעל השעות, שיש מספר, כאילו שעות, יש מעל השעות, כאילו, יש מספר. ותכתבו בתגובות איזה מספר אתם חושבים שהשעה עכשיו אצלי בתאילנד, כי אתם לא יודעים מתי אני מצלם את זה. טוב, אז אין לכם סיכוי לדעת, ומי שצודק קבל פה ממש לייק ועוקב, ומי שמקבל כיף לו. בוא נגיד לו. טוב, מחר אני אסביר לכם הכל, ומחר יש ולוג פסיכי. אנחנו הולכים גם לבלוג פילים, ונראה לי גם משהו, נכון, אומגות. אז תהיו מעודכנים, אני אגיד לכם, תמיד להיות מעודכנים, וכנסו לערוץ וואטסאפ, יש פה ממש על המסך, פה בצד הזה, יש, כן, זה מה שאני אגיד לכם, יש ברקוד ממש פה, שהיד שלי, עכשיו אין לי יד. טוב, בלי חפירות, יאללה ביי. חכו למחר, יש אומגות. מה אני הולך לצלם ככה? צלמו אותי. מה אני אגיד לכם? עשיתי כבר אומגות פעם אחת בתאילנד, אתם מבינים את זה מפחיד. יש יער ענקיסטי ככה. תראו, זה יער, ואתה פשוט גולש ככה. אני גם יודע לגלוש. תסתכלו. עוד מעט אני אראה לכם איך גלשתי. מחר אני הולך גם לגלוש. אני מעודכנים. אני אצלם סרטון שלי גולש. לא יודע, טוב רק התחלתי. אני לא יודע איך גולשים בכלל. לא ידעתי איך גולשים, ואז פשוט היום קיבלתי צ'אק כזה, ואני פסיכי. אני לא כזה טוב, אני לגולשים שמתחילים, אני פסיכי. אני ממש טוב. אני לא יודע בכלל אם אני במתחילים. אמורים לקדם אותי דרגה. אומייגאד. תסתכלו מה קיבלתי מהגלשן. חייבים לראות. אני אעשה לכם בוד ממש תמונה כאן. תסתכלו את הברך שלי. קרה לה. מה אני רואה? רגע. אתה לא שמת עוקב? שים פה ממש פה עוקב. טוב, ביי. טוב חבר'ה, עכשיו עושים סיכום ולוג תאילנד. אבל חזרתי ממקלחת. אוקיי. מי שאלה לחידה מאוד טוב, אבל יש לי עוד חידה רגילה. לא, זה לא כזה חידה, זה חידה רגילה. למה? תשמעו. אם אתה מת עוד 5 שניות, מה אתה תעשה? כאילו מה אתה תעשה? מישהו יודע בתגובות? כי אני יודע. ואם מישהו פה לא יודע, אתה שם עם החולצה הלבנה, אתה לא יודע? הבנת, אתה לא יודע. אז שים סאב ואז אתה תדע. כן, ממש פה. טוב, בואו נחזור למה שאנחנו צריכים.
תסתכלו. ממש פה, ממש כאן, ליד שלי, הולך להיות הסרטון של כל תאילנד, לא ולוגים, בוא נגיד ככה, אני אגיד לכם, עשינו טרקטרונים, לא עשינו וידאו, אבל איך קוראים לזה? באומגות, עשו לנו, בזיפליין עשו לנו. תצפו מזה ממש פה. תצפו 5 שניות, כמה שניות זה כיף לכם. עכשיו סיימתם לראות, צאו מהמסך הגדול, תנו פה לייק, כי אם בכלל לא הייתי רוצה לעשות לכם את הסרטון הזה, כי גם ככה לא בא לי לעשות את הסרטון הזה. אבל אני חייב לעשות סרטון, כי זה תאילנד ואני עכשיו עושה ולוגים. וואי, אתם לא מבינים מה קרה עכשיו. אני אספר לכם משהו שקרה לפני 2 דקות. 6 שניות שהקלטתי את הסרטון, שבאתי להקליט את הסרטון, נמחק לי את הסרטון עם העריכה, את כל הסרטון, כאילו, העריכה, כל העריכות שלי, פשוט הם נמחקו לי. אני לא מאמין. טוב, יאללה ביי. Mala fama, se la pasan diciendo que soy mala.